כדי לדעת מה התרומה של המחקר שלי, אני חושבת שנצטרך לחכות זמן ולדעת אם זה באמת יועיל. אבל המוטיבציה והתקווה שלנו היא שהבנה באמת עמוקה וכמותית של איך חיידקים למשל מגיבים לאנטיביוטיקה, ממש ברמת התא בודד כמו שאנחנו עושים אותו במעבדה, בסופו של דבר ההבנה העמוקה הזאת תוביל לטיפולים לגמרי שבאים מכיוון לגמרי שונה. למשל, התאים הרדומים האלה שלא מגיבים לאנטיביוטיקה, במקום רק לנסות להרוג אותם, אפשר לנסות רק להעיר אותם. ולהעיר חיידקים זה קונספציה אחרת לגמרי מאשר לנסות להמשיך להרוג אותם. והרעיונות האלה נובעים מהמחקר, ואני מאוד מקווה כמובן שיום אחד זה יועיל בטיפול במחלות קשות. בהקשר של חיידקים ואנטיביוטיקה, אחד האתגרים הוא להבין למה עמידות מתפתחת כל כך מהר. מה זה עמידות? זה אומר שחיידק בעצם מקבל איזשהו גן שמאפשר לו לצפצף על האנטיביוטיקה. והוא גדל באנטיביוטיקה וזאת בעיה עיקרית היום. אנחנו שומעים על החיידקים האלה שפתאום תוקפים איזה חולה והוא שם אותו בבידוד ואין מה לעשות איתו לצערנו. אז להבין את התהליך האבולוציוני שקורה, שהוא ממש תהליך מדעי גרדה של איך חיידק עובר אבולוציה והופך מחיידק שפעם לא היה עמיד לאנטיביוטיקה לחיידק שעמיד לאנטיביוטיקה, עם הכלים שלנו של הסתכלות על חיידק בודד, זה האתגר שלנו עכשיו.